gentlemen, welcome to the main event. הרובוט שלנו בעניינים, אנשים תעשו לו רעש! רק תבואי אליי ותתני לי אור, חום גופי עולה, רוצה אלייך, רק איתך אני מרגיש שיש אותם לחיי יא חביבי. רק תבואי אליי ותתני לי אור, חום גופי עולה עולה, רוצה אלייך, רק איתך אני מרגיש שיש אותם לחיי יא חביבי. מה העניינים אחרי? הכל בסדר? הכל טוב? הרובוט שלנו בעניינים, אנשים תעשו לו רעש!